הזו אנחנו פשוט שונאים את הבוקר הזה, אבדון. נודים לך מי שאתה, אבדון, שאתה טוב, אבל אנחנו רוצים להכריז באמת את ההלל שלך, אבדון. רוצים להודות לך מי שאתה, שאתה נאמן, שאתה טוב. וגם בבוקר הזה שאנחנו יכולים פשוט לשבת לרגליך, אבדון, ולנוח ולהלל ביחד כקהילה אחת, באמת פיזית, אבדון. אז אנחנו רוצים לשים לפניך, באמת כל אתגר וכל קושי, אבדון, להכניע לפניך, אבדון. מעט כל מחשבה שהיא לא ממך, אבדון. כל דאגה, אבדון, שהיא לא ממך, אבדון. ובאמת להתמקד בך, ובאמת לבחור בטוב. ולשבת לרגליך, אבא. הללויה, אבא. אל גיבור ואל עליון, לבדך אתה אדון, לבדך אתה קדוש, מלך המלכים. אל גיבור ואל עליון, לבדך אתה אדון, לבדך אתה קדוש, מלך המלכים. אל גיבור ועליון, לבדך אתה אדון, לבדך אתה קדוש, מלך הראשון והאחרון, האלף והתם, מלך הכבוד, מלך המלכים,
הקדוש מלך המלכים. את השיר הבא אני רוצה שנעשה כזה גברים ונשים ביחד. אתה הוא הכל בכל. אז הבנים איתי ועם המקה, והבנות עם אנה. אתה כוחי כשאני חלש, אתה מזמון המבוקש, אתה הוא הכל בכל. כשאני נופל אתה מרים אותי, כשאני טמא אתה מביא אותי, אתה הוא הכל בכל. ישוע אתה הושיע אלוהים, אבורך שמך. ישוע אתה הושיע אלוהים, שמת את כל עוונותיי, אבל רוחך דקה חיי, אתה הוא הכל בכל. את רצוני מודיעים לך מידע מי שאתה אדון, מודיעים לך פשוט גם על יום העצמאות אבא אדון, תוסעים לזכור את היום הזה אבא, שמעת אותה, זה שהושעת אותנו אבא אדון, לא בחי ולא בכוח אבא אדון, שהמדינה הזאת באמת קמה בזכותך אבא אדון, שאתה המושיע שלנו אבא אדון, שאתה באמת בזכות הכוח שלך אבא אדון, בזכות הרוח שלך, אנחנו פה אבא באמת בארץ הזאת אבא אדון, אנחנו רוצים לזכור גם את באמת כל ההיסטוריה שלנו כעם יהודי אבא אדון, מצד מצרים אבא אדון ועד עכשיו אבא. מודים לך שאתה הכוח שלנו, אתה המצודה שלנו, שאתה מושיע הבא.
בזכותך באמת יש לנו בית ויש לנו מקום שאנחנו יכולים לקרוא לו מדינה, אבדון. ואנחנו רוצים באמת לזרוק את השם שלך, אבדון, ואחיז אותו באמת בכל מקום הבא, שאתה ישוע ומשיח שלנו הבא. הללויה, אבא. ישוע, ישוע, מושיע, מושיע. ישוע, ישוע, מושיע, מושיע. ישוע, ישוע, מושיע. ישוע הוא המושיע שלנו, נכון? אין מושיע אחר. אין מושיע אחר, אין ישועה בשם אחר. הכל פשוט. תודה לאל. הללויה. כל הנשמה תהללויה. יבוא היום שכל אחד ייתן כבוד והלל. מה שראוי לישוע המשיח, בן האלוהים, תהיה. אז בואו בבקשה נשב. תודה לכם.
שהצטרפתם איתנו היום. יום חם, יום טוב לצאת. יש עוד חג, נכון? שבועות. זה עוד חודש. אבל שבועות יבוא, יש לאלוהים הרבה מועדים, וזה טוב לנו. זה עוזר לנו לחשוב על המושיח שלנו, ישוע המשיח. אז היום אנחנו נמשיך בסדרה שלנו באיגרת הראשונה אל תימותאוס. נעבור היום על פרק ג', פרק 3, פסוקים 1-15. והכותרת היא זקני קהילות ושמשים. זה הנושא המרכזי לפרק ג', פרק 3, באיגרת הראשונה אל תימותאוס. יש לנו גם את הפסוקים מהפרק הזה. לא? אוקיי. אז אני מבקש מכל אחד לקרוא מהברית החדשה שלכם, לעבור את זה איתי, נעבור על כמה פסוקים, אבל חייבים לדעת על מה מדובר. בואו נקרא ביחד, פרק ג', פרק 3, פסוקים 1-15, באיגרת הראשונה אל תימותאוס. מהימן הדבר, איש השואף להיות מנהיג בקהילה, הרי הוא משתוקק לעבודה נעלה. לכן המנהיג צריך להיות איש שאין בו דופי, בעל אישה אחת, איש מפוכח, מאופק, מתנהג בדרך ארץ, מכניס אורחים, יודע ללמד. לא מתמכר ליין, לא באו אגרוף, אלא אדם הנוהג בסובלנות. לא נמהר לריב ולא רודף כסף. אדם שמנהיג היטב את ביתו שלו ובניו נשמעים לו במלואו דרך ארץ. הרי אם לא ידע איש לנהל את ביתו שלו, כיצד יוכל לדאוג לקהילת אלוהים? ואל יהי צעיר באמונה, פן יהר ויפול בדין השטן. הוא צריך גם לשם טוב בפי אלה שבחוץ, כדי שלא יהיה לחרפה ולא ייפול בפח השטן. כן, גם השמשים צריכים להיות אנשים רציניים. לא הפך פרחנים בדיבורם, לא מתמכרים ליין, לא רודפי בצע, אלא אנשים המחזקים את סוד האמונה במצפון טהור. הללו ייבחנו תחילה, אחרי שימצא שאין בהם דופי, ישרתו כשמשים. כמו כן, הנשים עליהן להיות רציניות, נמנעות מלשון הרע, מפוכחות, נאמנות בכל דבר. השמש יהיה בעל אישה אחת, אדם שמנהיג היטב את בניו ואת ביתו, המטיבים לשרת משיגים לעצמם מעמד טוב וביטחון רב באמונה במשיח ישוע. אני כותב לך את הדברים האלה בתקווה לבוא אליך במהרה. אבל אם את מהמה, הנה תדע כיצד להתנהג בבית אלוהים, אשר הוא קהילת אלוהים חיים, עמוד האמת ויסודה. בואו נחזור שוב על הפסוק האחרון כאן. הנה תדע כיצד להתנהג בבית אלוהים, אשר הוא קהילת אלוהים חיים, עמוד האמת ויסודה. אז אבא, אני מודה לך על הדברים שלך, מקווים שאנחנו נשמע אותם, נפנים אותם, נחיה לפיהם. כי אתה גדול, אתה לבדך קדוש, וישוע, אתה המושיע שלנו. תן לנו לשמוע, תן לנו כל אחד כאן למלא אותנו ברוח שלך כדי שנשמע את קולך.
בשם ישוע האדון, אמן. אז פולוס דאג שהוא לא יראה תימותאוס בקרוב, אז הוא רצה להיות פתוח שהוא יקבל את ההוראות שהוא רצה להעביר לקהילות, לתימותאוס בעצמו וגם לקהילות שהוא היה אחראי מפולוס, מטעם פולוס, השליח, להעביר להם את האינפורמציה הזאת. המפתח הזה שקראנו, הדגשנו שהקהילה היא עמוד האמת ויסודה, זה הפסוק המפתח בכל האיגרת כאן. Okay. פולוס כותב את האיגרת כדי שנוכל לדעת איך להתנהג בבית האלוהים, איך נדע להתנהג בבית שלו, איך נתנהג כתלמידים של ישוע המשיח, כבנים ובנות לאבינו שבשמיים, וכאחים ואחיות בינינו. בתורה, בספר דברים, גם כתוב שאדוני דיבר לאברהם להעביר לעם ישראל, עם הנבחר, גם להם איך להתנהג, איך לחיות מסביב או בתוך או בין כל הפגנים, כל הגויים במובן הזה, איך להם כעם קדוש לחיות, להתנהג. מה כן לעשות, מה לא לעשות, והרבה פעמים לעומת מה הגויים היו כן עושים או לא עושים. Okay. אדוני נתן לעם שלו, נותן לנו כעם שלו, אמת שלו, דרך שלו. והוא מצפה מאיתנו כעם שלו להתנהג בצורה ראויה למי הוא שבחר בנו להיות עם שלו. הבורא השמיים בארץ, הגואל, מי שבא אלינו בישוע המשיח למות על הצלב כדי לכפר החטאים שלנו. אנחנו חייבים לו הכל, נכון? הוא נתן לנו הכל, יותר ומעל ומעבר הכל שמצופה מכל אדם ובוודאי מאלוהים עצמו הגדול והנורא. אז לנו, טוב לנו בעיני אלוהים שאנחנו נאמין מה שאלוהים אומר ולציית אותו. לא לעשות מה שחשבנו היה בסדר לפני שנושענו, אלא ללמוד דרך של אלוהים עכשיו שאנחנו כן יודעים מיהו והוא בחר בנו להיות שלו. לא רק שלו כללי, אני כיהודי נכון, חלק מעם ישראל, עם הנבחר, לא ידעתי אותו, אבל הייתי חלק מעם שלו שהוא בחר. עכשיו שאני יודע מיהו, אני מאמין בו, אוהב אותו, אני חייב ללמוד דרך שלו וללכת בדרך שהוא נותן. בואו נשמור את לבבות שלנו. Okay. מלך בישראל לא יוכל להשתמש בדבר אלוהים בתורה נגד העם שלו אם הוא לא עצמו התכפף לאותו דבר אלוהים, לאותה תורה שמדבר גם אליו כמלך. לא רק אזרח, אבל כמלך, כמנהיג. זה כן קהילה, רואה קהילה, לא יכול להשתמש בדבר אלוהים, בהוראות שרוח הקודש נותן לנו דרך כל מי שכותב, את הדבר אלוהים נגד הצון של ישוע, אם הרואה קהילה, אם הזקן קהילה, לא מתכופף לאותו דבר אלוהים שמדבר אליו כרואה קהילה, כזקן קהילה, כמנהיג קהילה. בעל לא יכול להשתמש בדבר אלוהים נגד אשתו אם הוא לא מתכופף לאותו דבר אלוהים שמדבר אליו כבעל. זקנים, מבוגרים יותר, לא יכולים להשתמש בדבר אלוהים להתלונן דרך הצעירים, אם לא גם כפופים לאותו דבר אלוהים שמדבר להם כמבוגרים, איך להיות. כולנו תחת אותם הוראות שאלוהים נותן לכל אחד, כללי וגם בפרט לפי התפקיד, לפי המין, לפי המקום, הוא מדבר לכולנו על כל דבר. אנחנו לומדים מתנ"ך וגם מהברית החדשה שהמשרה של, או משרה, תפקיד כ-
זה כן קהילה. דומה לכהנים שהיו בתרובת משה, בעם ישראל, והתפקיד של שמשים דומה ללוויים שגם היו שם לעזור לכהנים וגם לשרת את העם. שני התפקידים האלה, שני המשרות האלו, קדושים לאלוהים. שניהם קדושים לאלוהים. כאשר אנחנו מסתכלים לכישורים ואחריות שניתן כאן בדבר אלוהים לזקני קהילה ולשמשים, אנחנו רואים שהתכונות אופי ואישיות גם דומם לשמשים כמו לזקנים, גם ללוויים, גם לכהנים. כמעט אותו דבר, אבל יש כמה הבדלים. יש הרבה פסוקים, גם בתנ"ך, גם בברית החדשה, שמדברים על התפקיד כשמש, כזקן קהילה, לוי, כהן, הרבה פסוקים בכל כתבי הקודש. כל אחד שנמצא במשפחת אלוהים, שנולד מחדש ושוכן בו רוח הקודש, כהן. כולנו כהנים. גם גברים, גם נשים. לא משנה, כולנו כהנים במשיח. אנחנו לא כהונת לוי, אנחנו כהונת מלכי צדק במשיח. אבל יש סדר בבית האלוהים, וכמו שאנחנו למדנו לפני שבוע, הסדר של אלוהים בבית שלו, אותו סדר שהוא נותן לנו בבית, בכל משפחה. האחריות העליונה, האחריות הסמכותית העליון על הגברים, על הבעלים בתוך הבית וגם בתוך הקהילה. אנחנו רואים שאלוהים, אותו אלוהים בכל דרגה בחיים. יש סדר אצלו, יש צדק אצלו, וכמו שאמרתי, לנו ללמוד סדר שלו במלכותו, ולא לחשוב מה האנשים מסביב עושים, מה הם חושבים, אם זה בניגוד למה שהאדון עצמו אומר לנו כעם שלו. זה פריבילגיה, זה זכות ואחריות להיות זקנים בקהילה, זקני קהילה, אבל לכל מאמין. כי כולנו, כמו שאמרתי, כולנו כהנים במשיח, ולכולנו לעבוד אותו ביראה, באחריות, להקריב עצמנו וגם להשתלט בעצמנו. זה לכל מאמין, לא רק למנהיגים, לא רק למשרתים. האב מחפש אלה שישתחוו לו, יעבדו אותו ברוח ובאמת. לא להמשיך לחיות או לשרת כפי שמה טוב בעינינו, אלא לעשות כפי שהוא מצווה אותנו בצורה שמקובל אליו. אנחנו חיים בדור שלא מקבל אותו. לא מקבל דבר שלו כדבר שלו. אנחנו חיים כמו בישראל אז. יש פגנים מסביב, גם בתוך העם. אנחנו היינו כולנו פגנים. Okay? אנחנו לא יותר טובים מהם. אלא אלוהים בחר בנו להיות שלו, מלמוד דרך שלו, להשתחוות לו, ולא להמשיך להיות כמו שהיינו. אפילו אם אוהבים מי שכן בסביב שלנו, מי שבמשפחה אולי שלנו, אלא אנחנו להיות בנים ובנות לאלוהים, תלמידים לישוע המשיח. אם מישהו מלמד מפה בבמה, אם מישהו מלמד ילדים בכיתת ילדים, מישהו מלמד או מדריך נוער או חיילים או סטודנטים, מי ששר, מי שמנגן, מי ש עושה סדר במטבח, מי שמנקה את המגרש הזה. כל זה עבודת קודש לאלוהים, וחייבים להתייחס לזה כך. כל מה שאנחנו עושים חייב להיות לאלוהים.
לא רק במסגרת הקהילה, בחיים שלנו, הכל שהוא בחר לנו להיות, זה לעבוד אותו, להיות נציגים שלו, הכל קדוש לאלוהים. אז המחשבות שלנו, הכוונות הלב שלנו, הדיבורים שלנו, המעשים שלנו, איך שהוא חייבים להביע, אנחנו מאמינים בישוע המשיח. ויודעים מי הוא שבחר בנו. יודעים שאלוהים עכשיו הוא אבא שלנו. מה, איזה רושם אני נותן לאבא שלי, איך שאני מתנהג בחיים. גם בקהילה וגם בחוץ לה. איזה רושם אני נותן על אבא שלי. כבד את אבא שלך ואמא שלך, כתוב, נכון? ויש הבטחה בזה. יש אורך חיים. קיבלנו חיי נצח. אין יותר אורך לחיים מחיי נצח. אבל חייבים לכבד אותו. להבין מי אנחנו ומי הוא. אוקיי, אז לזקני קהילה ולשמשים, לנו לאהוב את אלוהים האב והבן, ברוך הקודש, ולאהוב את האחים, שאנחנו משרתים אתכם. אנחנו מייצגים את האדון ישוע, הוא ראש לקהילה, הוא המנהיג העליון של כל קהילה. אנחנו חייבים, אנחנו מייצגים לו בעבודה שלנו. ואנחנו רוצים לתת לרוח הקודש למלא אותנו כדי שנוכל לעשות מה שאולי אחרת לא רוצים לעשות או לא מסוגלים לעשות. אלוהים עושה לעבוד איתנו, להתמלא ברוח הקודש, לעזור לנו. אנחנו עובדים איתו שאנחנו עובדים אותו. מבינים? אנחנו עובדים איתו שאנחנו עובדים אותו. אבל חייבים לתת לו המקום שלו לעזור לנו. לא לעשות במה שמוצא חן בעיניי, כי לפעמים לא מוצא חן בעיניי משהו. אני חייב להבין מי אני ומי אני משרת בגדול. זו אחריות לזקני הקהילה ולרועי הקהילה להביא כל המאמינים לבגרות רוחנית, כדי שכל אחד יכול לשרת את האדון, לעבוד את האדון, במה שהוא קורא לכם כל אחד לעשות. מה שהוא נתן, איזה מתנות הוא נתן לכם, כל אחד מכם. איך אתם תוכלו להיות בוגרים באמונה, לשרת ולעבוד את אלוהים, את האדון ישוע. ואנחנו חייבים להידמות אליו. זה חסידות, יותר ממנו, פחות ממני. נכון? יש שיר? יותר ממנו, פחות ממני. זה חסידות, זה התקדשות. זה תהליך להידמות לצלם האלוהים, לדמות בן האלוהים. התכונות שאנחנו קוראנו כאן, זה לכל מאמין. לא רק למי שיהיה מנהיג, או מה שכן מנהיג, או שמש. הסטנדרט של אלוהים, זה סטנדרט של מלאכים וכהנים במלכות האלוהים. אלוהים קורא לנו להיות כמו הוא. סטנדרט גבוה. אנחנו לא נוכל להוריד אותו. לא יעזור לנו. רק יביא חרפה אליו. אז אנחנו רוצים לעזור לכם, כל אחד, לדעת האדון באופן אישי, שאתם יודעים הוא אלוהים שוכה, הוא אדון שוכה, שלך. כל אחד לדעת אותו אישי, ולא רק כי משפחה שלי מאמינים או החבר שלי מאמין, ואני כאן רק להיות בחבר'ה. לא, שאתם יודעים מי האדון שוכה, מי האלוהים שוכה, האבא שוכה שבשמיים. וכולנו נכנסנו לתוכנית שלו. יש אלה שיגידו למישהו, לבוא לאמונה, להאמין בישוע, והכל יהיה טוב, יש אלוהים תוכנית לחיים שוכה. יכול להיות תוכנית שאנחנו לא חושבים כל כך טוב. יש לו תוכנית עבורנו, שזה מתייחס לתוכנית שלו. הוא קורא לנו תוכנית שלו. אז מה שהוא רוצה ממני בתוכנית שלו עבורי, זה כדי לקדם תוכנית שלו.
לא רק שאני אסתפק במשהו להרגיש טוב, כי אני עושה מה שאני אוהב אולי או לא אוהב לעשות. אז אנחנו חייבים להבין, הוא קורא אותנו אל תוך תוכנית שלו מדור לדור. יש לו תוכנית. יש לו גאולה. ואנחנו מתקרבים לקץ, תודה לאל. יש קץ, הללויה. לא בלי די, עד מתי, אף אחד לא יודע. לא, יש לו תוכנית. יש לו. הוא יגמור את זה ויעשה הרבה טוב ממה שאנחנו נוכל לדמיין. אנחנו רוצים שתלמדו לשאול שאלות טובות. יש שאלות, הרבה שאלות. אין תמיד תשובות. אבל שאתם תשאלו שאלות טובות, לא רק כדי להתווכח, אלא כדי להבין ולהיכחם. השאלות שלי כלפי אלוהים היו שונים לפני שהאמנתי. עכשיו שאני מאמין בו, השאלות אחרות. או לפחות הגישה שלי אחרת. הוא צודק. אין להתווכח איתו. הוא צודק בכל דבר. אני רוצה להבין, אני רוצה יותר חוכמה ממנו. לא להתווכח איתו. אנחנו לא כאן לספר לכם, להתחסן או לא להתחסן, נכון? נגד הווירוס קורונה, כמו שלימדתי לפני 3 חודשים, אני חושב כבר. כל אחד, אנחנו רוצים שתדעו איך לשקול על מה שכן ידוע, מה שלא ידוע, לקבל החלטה לפי אמונה שלך, לפי מה שאתם חושבים רצון אלוהים. כל אחד לקבל אחריות על ההחלטה שלו. אבל לעזור לכם לשקול ולקבל החלטה טובה. כמו שאמרנו אז, הדבר, כל הדבר הזה הוא ניסוי. אין תשובות לכל דבר. אז לא לנו להגיד אתם חייבים או אתם, או אסור לכם לעשות. בדבר אלוהים יש דברים שחייבים להגיד. חייבים או אסור. אבל בדבר כזה יש הרבה מה לשקול. שבוע שעבר למדנו בתימותאוס, כאן, האיגרת הזאת, על הקריאה העיקרית לנשים, נכון? גם בקהילה וגם מחוץ לקהילה. אולי לא תסכימו בכל מה ששמעתם. יש אחרים שילמדו אחרת. יש תרביות שונות שלהם לא קוראים. אבל לנו, אנחנו מאמינים כמה שאפשר בהבנותינו, לעמוד בדבר אלוהים, שעומד, דבר שלו לא נמחק. זה כתוב בהשראת רוח הקודש, עבורנו שחיים היום, לא רק להם שהיו חיים אז. Okay? זה דבר אלוהים, הוא יודע את הסוף מההתחלה. הוא יודע מה קורה היום. הוא כותב לנו כעם שלו, איך הוא רוצה שאנחנו נתנהג בבית שלו. ותבינו, כל מאמין ששוכן ברוך הקודש, זה בית של אלוהים. ברוך הקודש שוכן בנו, זה בית של אלוהים. אז שוב, אנחנו רוצים לדעת איך להתנהג כבודד, איך אנחנו עלינו להתנהג כקהילה, כחברה. אלוהים מדבר אלינו בכל דבר, בכל תחום, מכל זווית. אין משהו נסתר ממנו, והוא לא שכח שום דבר. Okay. האם אנחנו רוצים לשמור דבר אלוהים, או להיות מבוכים ממנו? Okay. מתביישים ממנו. אנחנו רוצים להסתפק במה שאנחנו, אני רוצה, באמביציות שלי, או בדעה שלי, או אני רוצה להסתפק, לקבל את ההגשמה למה שאלוהים רוצה ממני, לעשות מה שהוא רוצה, לדעת רצונו ולעשות את זה. ואלוהים נתן לנו את הדוקטרינות של השליחים כדי ללמוד אותם ולהתהלך באמונה לפיהם. אוקיי, בואו נעבור כמה פסוקים. פסוק אחד. זה דבר טוב לשאוף להיות זקן קהילה.
דבר טוב. אבל זה לא מבטיח שתהיה. לא מבטיח שתהיה. אבל טוב שיש שאיפה להיות. יש שתי מילים כאן, גם ביוונית, גם בעברית, על הרצון הזה. אחד יותר במובן פנימית, והשני חיצונית. פנימית, למה טוב? כי זה עבודה טובה ומכובדת לאלוהים, לעבוד אותו כמנהיג בקהילה שלו. דבר טוב. וחיצונית, איך אני מתנהג לעבוד, זה חשוב לי. אם אני מתנהג בצורה שמגלה, כן. אני אולי יבוא יום שאני כן אהיה מנהיג בקהילה או שמש בקהילה. אם אני מתנהג לפני כן, נכון? חייבים לעשות לפני, כדי שאלוהים וגם הקהילה יראה בנו משהו באופן חיובי. Okay. משהו ש... מתאים לו. חייבים להשפיל עצמנו, ובעיתו אלוהים ירים אותנו. אולי. אף אחד לא יודע מה יכול להיות מחר. אנחנו רוצים בכל יום להיות נאמן לו. לא רק כדי שאני אהיה מנהיג בקהילה. זה לא עניין של הסמכות, לא מדברים על סמכות. יש סמכות להיות מנהיג בקהילה, להיות זקן קהילה. אבל אם מישהו מחפש התפקיד כדי לקבל סמכות, הוא יכול לנטוע, נוטה יותר להתעלל על הצון, לשלוט בהם. הוא מחפש סמכות. יש סמכות עליונה, עלינו להיכנע תחת סמכות האדון ולעבוד אותו בנאמנות אליו. אם אנחנו נאמנים בדברים הקטנים, הוא ייתן לנו עוד יותר, הוא יוסיף לנו. אבל שנהיה נאמנים בדברים קטנים. אנחנו חייבים לאהוב כל הקהילה, לא רק חלק מהקהילה. לא לפי גיל, או שפה, או צבע, או תרבות, או מתנות, כל הקהילה. ישוע שם אותנו ביחד. כל אחד שונה. אני לא יכול להגיד, אני רק רוצה לאהוב את הדוברי האנגלית, למשל. איתם אני מתייחס, אוהבים אותם, היתר, לא מבינים אתכם. לא, חייבים לאהוב כולם, בכל גיל, בכל שפה, בכל תרבות רקע, בכל צבע, תודה לאל. הוא בוחר אותנו מכל שבט ולאום ואומה והכל במלכותו. זה דבר נפלא. באופן אידיאלי, יש מספיק אנשים ונשים מבוגרים בתוך קהילה לדאוג לכל הקהילה. אידיאלית. המציאות הרבה פעמים אחרת. Okay? מעט עובדים, הרוב מקבלים. אבל כדי להמשיך קדימה, חייבים, נכון, שהסיעור, נכון, אפשר להגיד, החמץ בתוך הדבר גודל באופן בריא. זה עבודה משותפת. Okay. אתם יודעים שיש פה חמישה מורים בדרך כלל בקהילה שלנו. לא רק מורה אחד. זה עבודה משותפת. יש אנשים שמשרתים בכל מיני דברים כאן, כל מיני תחומים. זה עבודה משותפת. אם אנחנו קבוצה קטנה מאוד, יכול להיות שמישהו אחד עושה הכל. אבל אם גודלים, לא יכול. וגם לא בריא לעשות. זה לא המטרה של אלוהים. פאולוס מדבר כאן בפסוקים 4 ו-5, על סמכות כבעל וכאבא בקהילה. לא סמכות של מנהיג פוליטי, לא סמכות
כמנהיג צבאי, לא כמנהיג חברה גדולה, אלא סמכות של בעל ושל אבא, שאוהב את משפחתו. זה מה שפולוס כותב לנו על התכונות למה הוא מחפש, מה אלוהים מחפש, להיות מנהיג בקהילה שלו. ופולוס היה מעביר את זה בהשראת רוח הקודש לצעיר תימותאוס, שהוא ילמד את הקהילות שהוא היה שם באפסוס. אם מישהו רוצה להיות זקן קהילה, כמו שאמרתי, זה דבר טוב, לשאוף לזה, להשתקק לזה, אבל לתת זה לאלוהים. זה סטנדרט גבוה שאנחנו לא נוכל. אבל אפילו אם אני אף פעם לא הייתי שמש, לא הייתי זקן, לא הייתי רואה קהילה, אני רוצה להיות מה שכתוב כאן. זה מה שאלוהים מחפש בנו. כל אחד מועמד לשרת את אלוהים באופן רשמי. אלה תכונות לכל מי שמתקדש, נכון? שמי שמדמה לדמות של בן האלוהים. אפילו אם אף פעם לא יהיה רשמית משרת בקהילה. אני רוצה להיות אבן חיה שהוא יכול לבנות הקהילה עם האבן שאני אני היא, נכון? אבן חיה זה היא. אוקיי, אז בפסוק 6, פולוס כותב שגם לזקן קהילה לא להיות צעיר באמונה. לא מאמין חדש, ולא מישהו אין ניסיון בחיים. להיות אבא, להשיג כמה, לעבור כמה ניסיונות בחיים, ללמוד מהניסיונות, להיבגר בדברים של אלוהים במלכותו. לקבל קצת חוכמה, אלה אלמנטים שחייבים להיות מנהיג בקהילת האלוהים. וכמו שאמרתי, כל מאמין הוא בית לאלוהים. אבל קהילה זה אנחנו ביחד, לא רק במסגרת האסיפה, ביחד כגוף המשיח. זה קהילה, כל אחד בעצמו ובקהילה כולנו ביחד. וגם יכול להיות מישהו מבוגר, מנוסה בחיים, מוצלח מאוד בעבודה שיש לו, שבא לו אמונה. זה לא מכשיר אותו להיות מנהיג בקהילה, רק הוא היה מוצלח בחוץ. הוא חייב ללמוד דרך אדוני. הוא היה בעולם, הצליח, אולי בחור טוב ונחמד גם כן, יכול להיות. הוא חייב עכשיו להיכנע, להשפיע לעצמו, כדי ללמוד דרך אלוהים. זו סכנה של הגאווה לשים מישהו בתפקיד כשהוא מוכשר, אבל חסר ניסיון בחיים של אלוהים במשיח. רק כי הוא מוכשר לשים אותו, או יש לו כסף לשים אותו כדי שהוא ייתן יותר כסף. זה מסוכן, אנחנו רוצים לשמור נגד זה, בפני זה בקהילה, לשמור אותו מישהו, בגאווה, וגם האחים איש את רעהו לשמור את זה בינינו. סכן, גאווה היא דבר מסוכנת, מסוכן. פסוק 7, מי שעובד את אלוהים רשמית חייב שם טוב, מוניטין טוב לאלה שבחוץ. אם זה בעבודה שלך, אם זה בצבא, אם זה בלימודים, אם זה בשכונה שלך, אם זה בבניין שלך, חייבים שם טוב אם אתה רוצה או אתה כן עובד את אלוהים בתוך בית שלו. למה? זה חשוב. לזה אנחנו אמרנו לבנים שלנו במיוחד, אבן וטל, תעבדו. לא רק להיכנס לשירות קהילתית, אבל כן, תודה לאל שאתם רוצים, אבל תעבדו, אתם חייבים שם טוב בחוץ. בצבא מקבלים, נכון? בלימודים אפשר לקבל, אבל בחברה מבוגרת, נכון? שעובד, תקבל שם טוב. זה חשוב. למה? כי זה ייתן רושם טוב על האדון שלנו, ישוע,
השם שלו, במיוחד בתרבות כזאת כאן בארץ, שנגדו, נכון? שונאים אותו, מדברים דברים רעים עליו. אם יש לך שם טוב, מרשים אותם לטוב, זה נותן להם לחשוב אחרת אולי על ישוע. אם אתה מאמין ואתה בחור טוב, אולי יש משהו. זה גם מביא שם רושם טוב על הקהילה. אם אתה עובד בקהילה ואתה נקבד כאן, יש שם טוב, מוניטין טוב, זה נותן רושם טוב על הקהילה. אבל אם אין לנו שם טוב בחוץ, במקומות אפילו שאנחנו בחניות, איך אנחנו כלקוח מתייחס לאלה שבחניות. אם אין לנו שם טוב ומוניטין טוב בחוץ, זה יביא רק חרפה לשם ישוע ורק חרפה לקהילה. לא מדבר על חרפה לעצמנו. אנחנו נציגים של האדון וגם של הקהילה. אנחנו לא מייצגים רק עצמי, כל אחד. כן? לא, אנחנו שייכים למישהו אחר ולמשהו אחר. אוקיי, פסוק 8. עכשיו, כן גם שמשים. כן, כן גם, כן. שמשים חייבים להיות דומים לזקני קהילה בתכונות ובכישורים. אבל יש הבדלים. אבל כמו שאמרתי, שני המשרות, תפקידים, זקן ושמש, קדושים לאלוהים. ומי שמייצג אותו בשירות שלהם, באופן רשמי. פסוק 9, okay, זה חשוב. אנשים, השמשים, חייבים להיות אנשים שמחזיקים את סוד האמונה במצפון טהור. לזקני הקהילה לא, ולשמשים כן? לא. בדרך כלל, מי שכן זה כן קהילה, היה שמש. בדרך כלל, אני חושב, לא תמיד חייב, אבל אני חושב בדרך כלל כן. מי שרוצה לעבוד את אלוהים רשמית, חייב להחזיק את סוד האמונה במצפון טהור. אנחנו נשמע שבוע הבא על הנפילה, על העזיבה, מהאמונה, מהסוד הזה. מה הסוד? בוודאי הסוד, כמו שאמרתי בפרק א', פרק אחד, אלוהים היה במשיח. ישוע המשיח הוא אדוני שירד לבוש בשר ודם, אלוהים איתנו, עמנואל, הוא בא אלינו להיות הכפרה שלנו. זה הסוד. המשיח הוא אלוהים. הוא יהובה. יש אב, יש בן, יש רוח הקודש. אלוהים אחד. זה התגלות דרך הבשורה. מי שלא מחזיק את זה במצפון טהור, לא ראוי לעבוד את אלוהים רשמית. ובסופו של דבר, לא יהיה מאמין אמיתי. ומי הוא האלוהים? אנחנו עדים שלו. מי הוא ישוע המשיח? וגם אני חושב, חלק מהסוד של האמונה להחזיק בלי ספקות, שיהודים ולא יהודים, יהודים וגויים במשיח, יש שוויון מוחלט. אין הבדל בינינו. אין הבדל בינינו. במשיח. חוץ ממשיח, כן. ישראל עדיין הבחור לאלוהים, לאדוני שבחר בעם שלו להיות הבחור בין כל העמים. אבל כל ישראלי וכל ירדני, כל ערבי שייכנס להאמין בישוע, אנחנו שווים לגמרי במשיח. אין הבדל בינינו. ביחס שלנו עם אלוהים, בזכויות שנוכל לקבל או לשרת איכשהו, אין הבדל. זה גם, אני חושב, חלק מהיסוד שעלינו לקבל, להחזיק, בלי כל ספק. אחרת, אנחנו עושים פלוגה בגוף המשיח. מאוד חשוב. פסוק 15.
לעבוד את אלוהים בביתו, הנקודה הזאת חיונית. חייבים להאמין את זה ולחיות לפי זה. לא רק הדוקטרינה, חייבים לחיות את זה. אנחנו שווים במשיח. ואלוהים גילה לנו את האמת שלו. זה הבדל בין כל הדתות האחרות. כיהודי אני לא הופך להיות רק אמריקאי או ישראלי, וכערבי אני הופך להיות יהודי. לא, אנחנו עדיין מי שהיינו, אנחנו עדיין בגוף הזה, כן? אבל במשיח אין הבדל בינינו. והקהילה היא העמוד האמת ויסודה. ובלי האמת הזאת, אנחנו לא על היסוד. על מי זה ישוע המשיח והמוות שלו ותחייתו ומי הוא קורא לנו בתוכנית האלוהים להיות. אז קהילה ישוע, נחלה ישוע, מחפשת מועמדים להיות שמשים, להיות זקני קהילה. זה דבר טוב, זה עבודה טובה בעיני אלוהים. מי יתפלל? מי יגיד לאדון, הנני, השתמש בי? מי יפגין את ההתאמה שלו מאיך שהוא יחיה, איך הוא יתנהג, גם בתוך המסגרת האסיפה וגם מחוץ לה? מי רוצה להיות מי שאלוהים יכול להסתכל, להגיד, אני רוצה שאתה תעבוד אותי רשמית, והוא תן לקהילה לראות. אני חושב הוא מתאים. וגם לשמשים, אולי אתם לא יודעים, יש לנו שניים, יעקב וסופה, והזקנים, יש אני ואדוארדו ואלברט, ואף אחד מאיתנו, אף אחד מאיתנו, ראויים, לפי מה שכתוב כאן, כתכונות וכישורים שנדרשים. אף אחד לא ממלא אותם. אולי זה סימן לאחרית הימים, לא יודע. שישוע יבוא לעשות סדר בבית שלו, נכון? אבל בחסד אנחנו עובדים אותו, כן? בחסד אנחנו נותנים כמה שאפשר. באורך רוח כמו שיש לו כלפינו. אז אני אשאיר את זה, השאלה איתכם, מי מעוניין, מי רוצה, מי יחיה, מי יתנהג בבית של אלוהים כדי שאולי יבוא יום ישרת רשמית, אבל כל אחד נקרא לשרת בכל אופן. Okay? יותר טוב לתת מלקבל גם כן. בוא נתפלל. אבא, תודה לך בשם ישוע המשיח. הללויה, באמת, אתה המושיע שלנו, אתה הכל לנו, חיינו אתה. אתה הרואה הטוב וגם הרואה הקהילה העליון. תודה לך גם על זה. איזה חסד. שאתה תהיה בקרבנו, אדון. אנחנו רוצים שתהיה בקרבנו. לזה אנחנו רוצים לעמוד בדברך שנשאר, עומד, כמה שניתן לנו להבין אותו ולחיות לפי זה. אבל עזור לנו, כל אחד, לקבל דברך כדבר אלוהים וללמוד להבחין טוב איך זה נוגע בי, איך זה מתייחס לחיים שלי, בודד וגם כחלק ממשפחה מסוימת וגם כחלק מקהילה, משפחה גדולה יותר רוחנית. אני מודה לך, אנחנו מודים לך, תברך אותנו למען שמך הטוב. יש לך שם טוב לנו, אפילו אם אין לך שם טוב בעולם. תן לנו לתת רושם טוב על מי אתה. אלוהים שלבדך, אתה טוב, אתה קדוש, אתה צדיק, אתה אהבה. תעשה את רצונך בנו כדי שאנחנו ניתן לך עוד יותר מה שראוי לך. בשם ישוע המשיח, אמן. לברכך אדוני וישמרך,
יאר עיני פניו אליך ביחונך, יסר עיני פניו אליך וישם לך שלום. חסד האדון ישוע המשיח ואהבת האלוהים והתחברות ברוך הקודש עם כולכם. המשך שבת שלום ושבוע טוב ומבורך. Yes, my cool.
ראוי להכל, כי ממך הכל נהיה ועבורך הכל נברא, לך כל התפארת, ראוי להכל, אתה ראוי להכל, אתה ראוי להכל, כי ממך הכל נהיה ועבורך הכל נברא, לך כל התפארת. שיהיה כולם שבת שלום.